פשוט לדאוג לעצמך, מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. אנחנו חזרנו, ממשיכים עם הפרויקט שלנו, 12 המפתחות של 12. יום האישה הבינלאומי, אנחנו מציגים לכם כאן מדי יום נערה צעירה, משפיעה, מובילה דרך ופורצת תקרת זכוכית כזאת שכולנו חייבים להכיר. והיום אנחנו עם הילה שושנוב, תלמידת כיתה י"א מנתניה, שמפתחת מוצר שנועד לעשות את החיים הרבה יותר קלים לאנשים עם מוגבלויות. ובנוסף היא גם מנכ"לית, ובנוסף לעוד כל מיני דברים שנשמע. הילה, מה העניינים? שלום, הכל טוב, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור. איך פינית לנו זמן? תמיד יש זמן להכל. כן, זה האנשים האלה שתמיד מוצאים זמן בלוז שלהם. אז אנחנו מודים לך. בואי רגע בבריף, כמה יחידות בגרות את עושה באיזה מקצועות? אני עושה 5 מתמטיקה, 5 אנגלית, 5 יזמות וכלכלה ו-10 רובוטיקה. ובתור נתניה, תשנייה באיזה תיכון? בש"י עגנון. טוב, אז ספרי לנו על הפרויקט הזה שלך שאת עסוקה בו. אז אני נמצאת, אני חניכה בעמותת יוניסטרים, שזה בעצם עמותה שמובילה בני נוער מהפריפריה ליזמות עסקית וחברתית. אז בעצם במסגרת העמותה הם לוקחים חניכים מכל העיר, ממש בפינצטה, ועושים מהם חברת הייטק, ממש חברת סטארט-אפ. אז אני בעצם המנכ"לית של החברה, שזה התפקיד שלי פשוט לנהל את כל מה שקשור לחברה, למחלקות, ולייצג את החברה מבחוץ. אז מה שאנחנו עושים לפרויקט שלנו קוראים אלשלף. אלשלף זה בעצם מנגנון חכם שמתלבש על ארון. המטרה שלו זה בעצם להנגיש את השימוש בארון לאנשים עם מוגבלויות פיזיות ונכויות, וזה בעצם קורה באמצעות אפליקציה מותאמת, שככה לוחצים על המדף שרוצים, והארון יגיע ישירות אלינו. עכשיו, זה ממש נשמע כמו מוצר שיכול לצאת לייצור. יש לכם כבר משקיעים? אנחנו במסגרת יוניסטרים עוברים דרך כמה ועדות השקעות, אז קיבלנו כמה השקעות ככה במסגרת יוניסטרים, ויש עוד כמה בדרך, אז אנחנו לגמרי על הדרך שם. וטוב, מנכ"לית, מאיזה גיל את שאת כבר בת 17? 15. מגיל 15. ותספרי לי קצת על הרובוטיקה. בכל זאת, זה מוגבר ברובוטיקה, מה זה המקצוע הזה? אני יכול לספר, כי יש לי, כי עברתי את זה מהבית, הם עושים 5 עיוני, והם עושים 5 יחידות פרויקט. זאת אומרת, ה-10 יחידות שלה זה חצי וחצי. את בונה רובוט? אני כן, אני בונה רובוט עם עוד 2 חברות. יש לך חברות רובוטיקה, ארצית ועולמית. ראש העין טובים. מה? ראש העין טובים ברובוטיקה. יש עשרות תיכונים, איתן, אני אומר. לא, אני דיברתי על מהטובים ביותר. לא עשית את הכללה. אוקיי, איזה פטריות, יסלם, בוא נחזור. רגע, אז מה זה הפרויקט סיום שלך ברובוטיקה? מה אתם בונים? את בונה? הפרויקט סיום שאני עכשיו עובדת עליו הוא לסוף י"ב. אנחנו בעצם עובדים על מכשיר כזה נחמד, שאמור בעצם לעזור לילדים לא להיכנס לתוך הבריכה, בעצם להימנע מטביעות. זה איזשהו שער כזה ששמים לפני הבריכה, ובאמצעות חיישני אולטרסוני, שזה חיישנים שמזהים בעצם מרחק, אפשר לראות אם מתקרב ילד או מבוגר, וככה בעצם לנעול או לפתוח את השער. וואו. חשוב. מה? נשמע חשוב ומטורף. כן, ובעיקר כשזה בא מחבר'ה צעירים, וזה גם בא מחבר'ה יזמים, ובעיקר זה בא מכאלה שרוצים לעשות, וזה מדהים, זה מדהים, זה פשוט מדהים. ספרי לנו על התחרות שנסעת אליה. וואו, התחרות הייתה בכיתה ח', אנחנו בעצם השתתפנו בתחרות בשם First Lego League, FLL. אז בעצם במסגרת התחרות... שאיפה זה היה? זה היה, קודם כל היה לנו אזורית בחיפה, אחר כך ארצית בירושלים, ואז עברנו לבינלאומית שהיה באורוגוואי. וואו. 17 שעות יזם פה. אני לא מרחם עלייך, איכשהו, כאילו, בואי. בקצה יש את אורוגוואי, זה לא שאתה 17 שעות ונחתת באיזה מקום נוראי. רק תבינו כאילו כמה דברים יש לה כבר בקורות חיים, והילדה בת 17. מטורף. נכון, בסדר, ככה צריך. זה שאנחנו בזבזנו את הזמן, לא אומר שכולם צריכים לבזבז את הזמן. בתקופתנו היו תנועות נוער, שם אני, עכשיו אני מבינה שיש תחרויות. יש, רובוטיקה. אז מה קרה בתחרות באורוגוואי? אז הגענו לתחרות, בעצם יש כמה שלבים, יש 3 ימים של תחרות. עשינו בעצם את הרובוט שלנו, שעשה הרצאות ממש על השולחן, מול כולם, מול כל העולם, היה שידור לכל העולם. ביום השני היה לנו בעצם... סוג של פרזנטציה, שבאנו ודיברנו באנגלית בתוך חדר עם המון המון שופטים. ובין לבין היה לנו כל מיני ביטנים שהסתובבנו כזה בין ארצות. פגשנו אנשים מכל כך הרבה מקומות בעולם. יש לי חברים מאורוגוואי, מארצות הברית, מכל מקום בזכות הדבר הזה. אז זה בעיקר מה שעשינו שם. מדהים. ממש. איתן, אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני מבקש פשוט רק לדעת שנשלחתי לדעת איזה בית ספר זכה בראש העין בתחרות רובוטיקה עולמית, נדמה לי או ראשון או שני.
כן. מדהים, זה גאווה בכלל שזה קורה בישראל. קודם כל היא שמה את נתניה על המפה הבינלאומית, ואם אלים לקח טיפים שם איך משחקים כדורגל כבורוגויים טובים בזה, רק 3 מיליון תושבים, זה מדינה מאוד מצליחה. במונטווידאו או בפונטה? אנחנו במונטווידאו. אנחנו סטארט-אפ. כן. ולכל אלה שאומרים שהדור של היום, אני תמיד אומר, יש לנו את הדור מדהים, לאין שהוא יותר טוב מאיתנו. כל הדיבור הזה של פעם היה, נכון. כן, היום הרבה יותר טובים. נחמד לעשות אידיאליזציה של המציאות. יפה. אילה, תודה. תודה רבה. מאז שהובחן אצלה סרטן צוואר הרחם לפני 3 שנים, בניה בכור פאר מקדישה את חייה להעלאת המודעות למחלה, ובעיקר לאבחון המוקדם שלה.